שלום לך, אישה יקרה. אני מזמינה אותך לבחור קלף אחד מתוך שלושה ולחשוב על הגבר שאת נמצאת בנתק איתו, או גבר שאת בקשר איתו והקשר נעצר ולא זורם. קלף אחד, קלף שתיים, קלף שלוש. קלף מספר אחת אומר שיש לו רגש אלייך, יש לכם רגש הדדי, אהבה הדדית, ואתם כן תהיו בקשר. הקשר יתרומם והכל יסתדר. קלף מספר 2 מראה כאן מחסור באהבה. יש פה קרירות, אדישות מהצד שלו. הוא הלך, הוא לא נמצא שם. הוא המשיך הלאה. קלף מספר 3 מראה לנו את הגבר מהעבר שלך שעומד לחזור. אצל חלקכן הגבר יחזור ואפילו יביא לך מתנה. כן, הוא חושב עלייך ואוהב אותך. אלה שלושה קלפי טארוט עם מסר המיועד לך.